אם אנחנו נהיה כל אחד לעני שלו, אז לא נצא מזה. אבל אם נהיה כאנחנו, כמדינת ישראל, נצא בזה יותר מחוזקים. מסע אל האחווה הישראלית. ירדתי לדרום, לפגוש חבורה של בני 18 בשנת שירות שהחליטו לתרום שנה נוספת מהחיים שלהם כדי לתמוך בחקלאי האזור. האמת שלמדתי שיעור טוב בציונות. איך קם הפלא שהעם זה, אחרי אובדן עצמאותו למעלה מ-2000 שנה, הצליח לחדש קוממיותו, להקים ביתו השלישית? הרי יש לי ככה רק תשובה אחת. מה זה חלוץ? אין אדם שפשוט הולך לעשות את מה שהוא מאמין בו. קוראים פה בעיה במשילות בארץ, נוכל פה באזור הזה, וכל העניין של החקלאות, הקשר עם האדמה, למה באנו לפה? לעשות מה שצריך. באת לפה? לקבל? תוך כדי שאתה נותן. כולנו פה בשביל לעזור למדינה שלנו. איפה אתה אחי? אלון הגליל. אלון הגליל? גם בצפון, מעמק יזרעאל, הגליל תחתון. מה אתה מקבל פה בנגב, אתה מרגיש? התפתחות מטורפת. אתה לא מכיר את זה לקום ב-5 בבוקר ולעבוד 7 שעות עבודה חקלאית, עבודה פיזית. זה מעצים. יש לכם דעות פוליטיות שונות אחד מהשני? כן? ומה, מסתדרים? עושים מדברות אחד עם זה. מי אתה הכי מתווכח פה? דוגרי, פה. דוגרי? יש פה כמה. יהודה, עדי. אנחנו כאן קבוצה קטנה ואצלנו כאילו המשימה חשובה יותר מהכל, אז אנחנו כן מיישבים את המחלקות ולא נותנים לזה להפריע, וברמה הכללית, מדינה חשובה יותר מהכל. כל דבר שבאמת יחבר אותנו לאדמה הזאת, למה אנחנו פה, למה אנחנו בשנה הזאת, למה אנחנו באמת בארץ ישראל, למה אנחנו באמת אוהבים כל כך את הפיסת אדמה הזכוכה הזאת. איפה אתה גדלת? אני בתל אביב, רמת אביב. סלח לי שאני מתפעל שבחור רמת אביבי כמוך מחזיק את הרגבים של האדמה וזה, סליחה, זה טעות שלי, זה פדיחה שלי. לא, שואלים הרבה. כולנו. רציתי לומר שהוא מתקרב לאדמה הכי הרבה בקרב מגע. אני חושב לכם? כן. הציונות זה לא משהו, זה לא איזה רעיון, זה ערך, זה אופי, זה אישיות, זה סגנון חיים. אני או אנחנו, מה אתה בוחר? לטובת המדינה זה אנחנו, בלי ספק.